כל דבר חשוב שאת עושה, תשאלי לפני כן את בעלך. כל דבר חשוב, אני לקחתי את זה מהרמב"ם, לא דברים שלי. הרמב"ם כותב שאישה, כל דבר חשוב, שתשאל את בעלה. למה? דיברנו על כך בעבר, שההבדל בזוגיות, גם היום שנשים משכילות ואקדמאיות, אחרי הכל האישה שיוצרת ילד בתוכה, היא קשורה יותר למשפחתיות מאשר לעבודה. תמיד יש יוצאי דופן, אבל בדרך כלל האישה יותר חיה את הפנימיות של הבית מאשר את העבודה שבחוץ, והגבר הוא יותר חיצוני. הוא לא יודע בדיוק מה יש בכל מגירה בבית, הוא לא מוטרד מכל מה שקורה בפרטים של תוך הבית, הוא יותר חי את העולם החיצוני, חשוב לו הבית. אבל הגבר יותר חיצוני, האישה יותר פנימית. דבר שמשליך על התנאים לשלום בית. האישה שהיא יותר פנימית, היא זקוקה יותר למילים חמות מבעלה, לאוזן קשבת, לתחושה של יותר שותפות, יותר אחדות, יותר חיבור, אישה יותר פנימית. הגבר שהוא יותר חיצוני, בחוץ הרי ג'ונגל של מלחמת עולם, אז הוא מפתח צורך שיחשיבו את דעתו. גם הוא זקוק לחום ואהבה, וגם היא זקוקה שיחשיבו את דעתה. השאלה במינון. אצל אישה, המינון שהיא נדרשת לו יותר, הוא מינון יותר גבוה בעניין היותר פנימי, של חום, אהבה, מילים טובות, קשר, אוזן קשבת. הגבר שהוא יותר חיצוני, זקוק בבית למינון יותר גבוה שמחשיבים את דעתו, ואז הוא פורח, הוא מרגיש חיות. אשתי מחשיבה את דעתי, יש לי משקל בבית. איך הוא ידע שהיא מחשיבה את דעתו? אומר הרמב"ם, כל דבר חשוב תשאלי אותו. ונשים, כמו שהזכרנו בעבר, אישה לא צריכה להרגיש שלא בנוח, למה אני צריכה להקפיד יותר? כי במבחן התוצאה היא רואה שהיא לא מפסידה. אישה ששואלת את בעלה על כל דבר חשוב, כך או כך, מה הוא עונה לה על 90% מהשאלות? תעשי מה שאת רוצה. כן. כי מבחינה פסיכולוגית, כשאישה שואלת את בעלה לעשות כך או כך, המסר, מה המילים שמהדהדות לו בראש? היא לא אומרת את המילים האלה, אבל המסר שמהדהד בראש, בעלי היקר, מבחינתי אתה פה ראש המשפחה, אתה הגבר בבית, ואני רוצה שאתה תחליט. נכון? אף על פי שהיא לא אמרה את המילים האלה, רק שאלה אותו, נקנה מקרר של הפירמה הזו או זו. אבל כשהיא שאלה, אף על פי שיש לה דעה. הרי מה הוא מבין במקררים? הוא מבין בסיגריות, במקררים מה הוא מבין. יש לה את הדעה שלה, היא ראתה כבר כמה סוגי מקררים, היא יודעת מה היא זקוקה. אבל היא שואלת את בעלה, אתה מעדיף מקרר של החברה הזו, החברה הזו. ובעלה אפילו לא מבין את השאלה, הוא אומר לה, זה התחום שלך, מה שאת רוצה. היא לא יודעת כמה היא הרוויחה בזה. כי המילים שהדהדו לו בראש ברגע ששאלת לקנות את זה או את זה, בעלי היקר, אתה פה הגבר, אתה קובע. הנה שאלתי אותך. וכשהוא עונה לה, תעשי מה שאת רוצה, מה שנראה לך יותר זה התחום שלך. פסיכולוגית, מה מסתתר מאחורי המילים האלה? בתוקף סמכותי, כראש המשפחה, הגבר שקובע בבית, אני קובע שאת תחליטי איזה מקרר יהיה כאן בבית הזה. שניהם מרוצים. היא מנהלת את הבית כמו שהוא רוצה, הוא מרגיש שהוא מלך העולם, שניהם מאושרים. זה צורך, לא איזה אגו גברי טיפשי. זה צורך אמיתי שקדוש ברוך הוא ברא את העולם כך. צפקי לו את הצרכים שלו, הוא יהיה מאושר. הוא הראש והיא הצבא. וכשהוא גם מחזיר לה את החום ואת האהבה ואת המילים הטובות, דברים שהיא זקוקה להם, הבית כולו עולה על דרך המלך.